והנה בכל דור ודור וכל יום ויום חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא היום ממצרים. אפי היקר, תדע לך שכל יום... איך אתה יודע שאני נוסע למצרים בעוד שבועיים? ביום הראשון? השגחה פרטית, ברוך השם. אבל מה שכן, לכל יהודי יש יציאת מצרים, צריך לצאת מהמיצר, לצאת מהגבול, להיות יהודי שהוא יותר מרומם מהעולם. אפי, מה אנחנו לומדים כרגע? טניה. ולאן זה מדבר? לאן זה מדבר? לנשמה האלוקית. יש לנו כאן מיזם חדש של לימוד תורה, ויש לנו את אפי, החלוץ, שברוך השם משמח אותנו. מה זה טניה? ספר מה זה טניה. טניה זה בעצם ספר שמדבר לאיתן שבנשמה, ספר שמדבר לפנימיות של התורה. זה הפנימיות של התורה, מדבר אלינו, מאיר את הנשמה שלנו, וכמה שנלמד את זה יותר, כך נהיה יותר מרוממים, וזה יהיה... טניה זה תנ"ך, מה עוד? לא, טניה זה לא ראשי תיבות, אלא טניה זה בעצם דברי התנאים הקדושים. אז בואו נמשיך. כתוב שכשיהודי אומר שמע ישראל הוא יוצא, אתה יודע מאיפה הוא יוצא? איפה הוא יוצא? ממצרים. שמע ישראל... ידעתי איפה שאני נוסע. יפה מאוד. זה יציאת מצרים, ברוך השם אפי. בקיצור, אתה רואה, לימוד התורה מאיר לנו את הנשמה, מאיר לנו את האור, שנמצא לנו לאהבה. ריש פאש, תגיד משהו לכל החברים היקרים. רק תהיו בריאים ותעשו דברים טובים ותשמרו עליכם בחופש גדול, תלכו להתאמן, תלכו לעשות דברים טובים, לשחק כדורגל, לרוץ בפארקים, לבית חב"ד בהרצליה באזור תעשייה. מסכית 22, יחי המלך המשיח, כולם מוזמנים. חבר'ה, אש בעיניים, אש הקודש.